שואל, אני שם לב שאני צובר עוד ועוד ידע. אוקיי. וזה נותן לי קצת, זה לא אומר שזה לא נותן לי, אבל אני רוצה טרנספורמציה. כמובן, אני רוצה לא, כאילו, התפתחות זה לא עוד מאותו דבר, זה מכלול חדש. אוקיי. ועכשיו אני מרגיש שכאילו אני מסתובב במעגלים. מבין, אבל עכשיו אני במקום להבין כאילו לעומק, אני מבין כאילו מסביב, לרוחב. אוקיי. עוד דיבה יותר טוב לרוחב. אוקיי. ואם זה קשור לעבודה שלי, כאילו שאני צריך לעבוד, אני צריך כאילו תרגל, אני צריך לעשות משהו, אז אני לא יודע בדיוק מה לעשות. תקשיב, אני... קודם כל מה שאתה אומר ברמה עובדתית זה לא נכון. מה לא נכון? אתה בעצם טוען, מה הוא שואל? הוא שואל שיש לו עוד ידע ועוד ידע, והוא, אבל הוא אומר אני רוצה את הטרנספורמציה, אני רוצה כאילו את המהפכה. שכאילו שפתאום במקום לראות קיר תראה פיל, משהו כזה, נניח. הוא רוצה שינוי מהותי, נכון? עכשיו, אבל משהו שאתה אומר ברמה עובדתית הוא לא נכון. אתה בעצם מנסה להציג את זה שאתה כאילו מוסיף עוד מדע ועוד מדע ונשאר במקום. אבל זה לא נכון עובדתית. ברמה עובדתית, החוויה שלך משתנה בדיוק כפי כמה שההבנה שלך משתנה. עובדתית, מדויק. אם היום אתה מבין עוד 2% יותר, אז היום החוויה שלך השתנתה 2% יותר. אם כל המדע שיש לך בראש יתהפך, גם כל החוויה שלך תתהפך. החוויה היא נגזרת של ההבנה, אין טריק אחר. אין טריק אחר. עכשיו, ברמה עובדתית פשוט תדייק, כי זה לא נכון להגיד אני לומד ולומד ולומד וזה לא משתנה החוויה. זה לא נכון, החוויה משתנה כפי כמה שההבנה משתנה. אתה רוצה שינוי, אתה רוצה לשנות את כל החוויה? תשנה את כל ההבנה. מה זה אומר לשנות את כל ההבנה? תיקח את כל מה שאתה מבין ותנסה להפוך אותו. תנסה את כל מה שאתה מבין להסתכל עליו בעומק יותר פנימי. אתה זוכר שכמה פעמים דיברנו, ומה אמרת לי? אמרת לי שאתה מנסה, כשאתה שומע ממני משהו, אתה מנסה לראות איך זה מסתדר עם מה שאתה כבר יודע. כי אתה כאילו, אתה עובד על יש לך כמות ידיעות מסוימת, ובתוך הידיעות האלה אתה כל הזמן משנה וקצת מוסיף. אתה כאילו קצת מוסיף, אבל בעיקר משנה אותם. אבל תנסה לקחת עת חפירה, ומתחת לכל מה שאתה יודע, לחפור לראות מה יש למטה. מתחת לזה, כאילו שכח את מה שאתה יודע, תנסה לדלות משהו חדש שאתה לא יודע אותו עד היום בכלל. זהו, שאני לא יודע. רגע, חכה, קודם כל מסביך בכיוון, כן. בכיוון, בגישה. אם אתה רוצה שהחוויה שלך תשתנה מקצה לקצה, אתה חייב לשנות את ההבנה שלך מקצה לקצה. עכשיו, איך משנים את ההבנה מקצה לקצה? אם הולכים להבנה, לשורש שלה. והשורש שלה, כולנו יודעים אותו. מה השורש של ההבנה שלי? אתה, לדוגמה, הדברים שאתה בטוח בהם, זה השורש. אבל אני לא מדבר כלום, כמעט, כאילו, אני יכול עוד פעם. עוד פעם, אני בסדר, אני בטוח שזה רצפה, כביכול, אבל אני גם יכול להגיד שכאילו שאני לא בטוח עד הסוף שזה רצפה. בסדר? יש הרבה דברים שאני, כאילו, שהם... בוא נשאל שאלה אחרת. עד כמה אתה רוצה לשנות את החוויה של עצמך? זאת בעצם התשובה, עד כמה אתה חופר להתקדם קדימה. עד כמה אני רוצה? אני אומר לך עוד, לא, אז אתה רוצה, תקשיב, מה אמרת? אמרת, מצד אחד אני בטוח שזה רצפה, מצד שני אני לא באמת בטוח שזה רצפה. אבל כמה אתה לא בטוח שזה רצפה? ככה. אז גם ככה אתה רוצה לשנות את החוויה שלך. אני לא כל כולי רוצה לשנות את החוויה שלי. זאת התשובה, זאת בדיוק התשובה. אני שום דבר לא עושה עד עכשיו, כאילו, אני רוצה, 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 כאילו, זה כבר נעלם לי בגיל 16. הלוואי ויחזור לי איזה משהו שאני ארצה באמת עד כדי כך. אבל זאת בדיוק התשובה, זאת בדיוק התשובה. אם היית אומר, תקשיב לעצמך, אני לא רוצה יותר לראות את הקיר הזה עוד פעם, אני רוצה עכשיו קיר חדש. דוגמה, אני רוצה לחוות את כל העולם אחרת, אני רוצה מחר שאני יוצא לרחוב, להסתכל לשם, לחוות חוויה חדשה. ולא היית מוכן לחיות, מקצין. היית אומר, אם אני רואה את אותו שמיים, לא רוצה לחיות. נניח. עכשיו, כמובן, שאני אומר, לא רוצה לחיות, הכוונה, במובן, לא רוצה להיות קיים. כי גם אם אתה לא תחיה, אז אתה תראה משהו אחר, בעיקרון. אני אומר כאילו בקטע שאתה אומר, אני לא רוצה לחוות את אותו מציאות פעמיים. וכמו שרבי נחמן התעקש, אמר, אם הייתי יודע שעכשיו אני נמצא במדרגה שהייתי ברגע הקודם, לא הייתי רוצה להיות קיים. זאת אומרת, מוכן לוותר על הקיום. עכשיו, אם אתה תהיה בכזאת עוצמה, שאת אומרת, אני בשום פנים ואופן לא רוצה עוד פעם להיות באותו, לא רוצה את המים בנהר, לראות את אותו מים. נכון. עכשיו, אבל אם היית נחוש, אז היית בודק את מה שאתה יודע. מה יוצר חוויה? מה יוצר חוויה? הבנה. הבנה, תצטקל. עכשיו נגיד, אתה יושב ליד הקיר. עכשיו, אם בקיר הזה היה 1,000 צבעים, אז הוא היה יכול לעניין אותך 1,000 פעם.
או היה יכול להיות לך לפי כמות המורכבות, אתה יכול להיות לך לבד. אבל בקיר הזה יש רק צבע אחד, סביב יש רק צבע אחד, אז הוא משעמם. אז הוא גם מגיע אותך, אבל הוא גם משעמם אותך. עכשיו, אם אתה רוצה את הקיר הזה לחוות אותו אחרת, אתה אומר, אני רוצה שאני, כשאני רואה קיר לחוות משהו חדש. ואיך אתה יכול לחוות משהו חדש? על ידי שאתה לומד עליו משהו חדש. עכשיו, מה אני אמרתי לך גם אתמול? קח את הכיסא, אני אביא אותך לחווה רוחנית כל מיני שתראה כיסא, בסדר? עכשיו, אבל איך? אמרתי לך, תגלה משהו חדש על הכיסא. יש משהו שאם אתה תדע אותו על הכיסא, אתה רואה פה כיסא. כן. יש משהו מסוים, שאם היית יודע אותו על הכיסא, היית, את הכיסא עצמו היית חווה כ... היית מרחף באוויר שהיית רואה כיסא, בסדר? אבל למה לא באמת היית מרחף באוויר? כי אתה כל הזמן היית חווה את זה, אז כבר היית מרחף באוויר. אבל אני מסביר לך בעיקרון, עכשיו, מה אתה יכול לדעת על הכיסא? מה אתה יודע על הכיסא? אתה יודע מה הוא עושה, נכון? זה מה הוא שלו כביכול. אופן. האם אתה מבין על בוריו את הכיסא? יפה. אז אני אומר לך, קח את הכיסא ותחקור אותו על בוריו. מה לדוגמה? קח שאלה אחת. כן. או, ורן נפצל את זה. קח שאלה, למה יש פה כיסא? עכשיו, אני אומר לך שאם אתה תגלה למה יש פה כיסא, אתה כל העולם כולו, כשאתה תראה קיר, אתה תחווה משהו חדש. למה יש פה כיסא? למה יש פה עכשיו כיסא? נו. כן, למה יש פה עכשיו כיסא? למה יש בכלל משהו? כי זה נכון. כמו בחלום, זה אותו דבר. הכל עוד כאילו, זה כמו הנקודה הזאת. אתה חושב שענית לי למה ששאלת עכשיו? לא, אז יפה, אז מה אתה מספר סיפורים? לזה הבנו את התיאוריה, אבל למה זה ככה? למה? כן. אין לי שמץ של מושג. אז אני מגלה לך שפה קבור הכלב, זה הלימיט שלך, זה הדד שהגעת אליו, הדד אין. Mm-hmm. אתה יודע מלא דברים על הכיסא, אבל אתה עכשיו אומר, אני רוצה לגלות משהו חדש. מה, למה יש פה כיסא? כן. בגלל שכאילו, זה כאילו, אני יצרתי אותו. ולמה כאילו. יצרת אותו? איזה פעם. זה כאילו, עוד פעם, אני כאילו באיזשהו מקום הכי הבנה, הכי עמוק שהצלחתי איב להגיע, כאילו שבסופו של דבר הכיסא, אני בכיסא זה אותו אחד, באותו כאילו חוויה, אין לך נפרד, אין כלום. זה כאילו, זה כמו שפתאום אני רואה כאילו את כל העולם בתור כאילו פלקה, צבע אחד. שנייה, תקשיב, אני לא רוצה שאני אכנס עכשיו לעניין של הכיסא, אני רוצה להסביר את הכיוון. כן. הכיוון הוא שכשאתה נהיה חכם, אז החיים שלך הופכים להיות משעממים בשלב כלשהו. כי אי אפשר לחדש לך יותר. עכשיו יש כאלה שאומרים שאם אתה חכם אז אתה יכול ללמוד יותר, ואתה מגלה כמה אתה לא יודע, זה נכון. אבל בשלב כלשהו, אתה כבר מה אפשר לחדש לך? מה? תלמד עוד שפה, תלמד עוד תיאוריה. אתה אומר, הבנו את זה, מיצינו את זה, מה אתה יכול לחדש לי? משהו מהותי על העולם. כן, זהו, מדי, כן. אני יודע, מכיר, אני עברתי את כל השדים. לא עברתי גם מוכר, אבל כן. אז אני מסביר לך, בשלב כלשהו החיים... הוא חבר שלי, שכף שער, זה מה שקרה לו, בום, שלא קבוע, חדש, יואו, אני יכול לעשות את זה, יואו, אני יכול לאכול את זה. כאילו, וואו, זה יופי, אני מגנה בו בשמו, כי בכל. נכון. אבל אני זה, כי זה, אני לא זוכר שהייתי ככה בכלל. נכון. כי זה לא היה לי בכלל, כאילו, תמיד הייתי שכאילו, אין לי בעיה עם זה. נכון. עכשיו, אתה צריך להתחבר, יש פה עכשיו בעיה רצינית, שכל דבר שאתה מגלה, בסוף הוא מתיישן אצלך. אתה צריך לגלות את הסורס של ההתחדשות, את המקור, כאילו, כמו ללכת לשקע, להתחבר ישירות למקום שממנו מתחדשים. יש לי רעיון לזה. מה? יש לי רעיון. כל דבר הוא חדש. כאילו, אם אני כאילו, זאת אומרת, אני כאילו, אני רואה אותך חדש, רואה אותו חדש, רואה את זה חדש, בלי זיכרון, הכל חדש. לא רק בלי זיכרון. בוא נפרק את זה. רוצים לפרק את זה? בוא נדבר על חוויה של התחדשות. אוקיי, הנושא של התחדשות. מה בעצם יוצר התחדשות? שינוי. בוא נשאל אחרת. למה בן אדם רוצה התחדשות? הוא רוצה לחוות. יפה. כי אם אתה על הישן, אין לך את השינוי. אין לו גירוי. מצד שני, לפעמים בן אדם לא רוצה התחדשות. כלומר, אני רוצה את היציבות, רוצה את השקט, אל תחליף לי כל הזמן. תשאיר לי ערוץ אחד, אני לא אומר, הפעם אתה מחליף לי את הערוץ. עזוב, מה, כל יום אתה מחליף את הריצוף? כל יום, מה, כל שנה אתה מחליף דירה? תשאר, מה, אי אפשר שקט? מה, כל אומר, אני רוצה חדש. עזוב אותי חדש, תשאר קבוע. תסתכל. הקטע הוא שחוויית ההתחדשות, תראה, אם יהיה לך כל הזמן התחדשות, אתה תהיה אומלל, אתה תרגיש מנותק. תאר לעצמך שכל רגע היו מחליפים לך את מה שאתה יודע על החיים. לא היה לך זה, לא, כאילו, אתה לא יודע, אז מי אני? אני זה, זה, או זה, או זה, אתה אומר, רגע, אבל יש לי 1,000 זיכרונות, אני לא יודע מי אני בשרשרת. לא תוכל לדעת, כאילו, שלא יהיה בך שום דבר קיים, כי לא תוכל לייחס בכלום. כן. עכשיו, תסתכל, אבל מצד שני, אם זה קבוע, זה גם משעמם אותך. עכשיו, אז מה הפתרון? הפתרון הוא זה שצריך לנסות למצוא משהו שהוא גם מתחדש, והוא גם אותו דבר. אני חושב שכאילו... רגע, זה הבנת? כן. צריך למצוא דבר
שהוא גם כל הזמן יהיה אותו דבר, והוא גם מתחדש. עכשיו יש דבר אחד כזה בעולם, שהוא מתבטא בהמון דברים, אבל יש דבר אחד כזה בשורש של המציאות, כאילו הניסיון של האדם להבין את הבלתי נתפס, להבין את מה שיש מעל השכל במרכאות, אז זה הדבר היחיד בעולם, שהוא אם אתה תופס אותו, אז הוא גם נשאר אצלך יציב, והוא גם כל הזמן מתחדש לך. למה? כי אם היית מבין אותו בשלמות, אז הוא נמאס עליך. ואם לא היית מבין אותו בכלל, הוא גם היה נמאס עליך. אבל להבין את האחד, זה גם אתה, גם אחרי שהבנת אותו, אתה כבר תמיד חוזר לאותה הבנה עוד פעם, אבל גם מצד שני, זה כל פעם מתחדש לך, כי אתה אף פעם לא יכול להבין את זה עד הסוף. אתה כאילו מטה ולא מטה, מבין ולא מבין. כאילו זה כמו מופע קסמים, שאתה אף פעם לא יכול לפצח אותו. כמו שאומרים, המסתורים של החיים, אתה לא יכול להבין. כן, לא, אתה לא יכול להבין, אבל אתה יכול ליהנות מההתבוננות בזה. עכשיו, אם אתה, את השכל שלך, תביא אותו לרמה של למה יש פה כיסא, ואתה תבין באמת למה יש פה כיסא, אז השכל שלך במשיק, הוא כל הזמן יהיה על, על התפר של, של האחד נפרדות, אחדות נפרדות, אחדות נפרדות. והדבר הזה כל הזמן ירגש אותך מחדש. הוא כל הזמן כאילו ירחיב אותך, אתה מבין? אתה כאילו תהיה בצמצום והוא יפתח לך אפיקים. אתה מבין מה אני מתכוון? אני אומר ש... מה? אז תחפש להבין מה זה כיסא? אני אומר, תיקח כל דבר, תיקח כל דבר. אז בוא נעשה שיהיה איזה משהו... רגע, רגע, לא, לא, אני חוברים בסודר. נגיד, הבנת למה יש פה כיסא, ונגיד שחווית, הגעת על איזושהי הבנה מסוימת, ואז מה, איך זה מתחדש שתבין למה יש שולחן? לא, אני רוצה להסביר עוד פעם. אם אתה לוקח דבר אחד, אחד, לא משנה מה, ואתה אומר, אני אבין אותו עד הסוף, לדוגמה, האם פרסים קמצנים כן או לא? אתה אומר, עד הסוף אני אחקור את זה. אני רואה עכשיו, ודרך אגב זה לא כל כך פשוט לחקור את זה, כי אתה צריך לברר מה ה-DNA שלהם, ומה זה קמצנות, ומה זה תלוי. אם אתה חוקר את זה עד הסוף, עד הרמה שאתה יודע שהתודעה של הפרסים, אתה אומר, לא משנה איזה נושא תחקור, אתה בסוף תראה קסם, שתמיד קיים. הקסם שדבר מפוחו זה אחד. עכשיו אתה שמעת על הקסם הזה, אתה שמעת על האוקיינוס, אבל אתה לא, רק שמעת עליו בסיפור, אמרו לו, אתה יודע איך זה אוקיינוס. אבל לא, אתה לא רואה אותו. אבל יש קסם 24 שעות ביממה, שנמצא בכל מחשבה שלך. כל מחשבה, לא משנה מה אתה חושב, אפילו אתה חושב על המילה תפוז, אפילו אתה חושב, לא משנה מה, אבל סתם אתה חושב משהו. בכל מחשבה יש רכיב בתוכו של קסם. במחשבה עצמה, שאתה אומר, אני רוצה ללכת לאכול, במילה אני רוצה ללכת לאכול, יש לך 4 קסמים. תבין? וכל קסם בצורה אחרת. זה אותו קסם, אבל בארבע צורות שונות. אני רוצה ללכת לאכול. עכשיו שנייה, עכשיו, אם אתה תבין מה זה אני, מה זה רוצה, מה זה ללכת, מה זה לאכול, או במילים אחרות, אם תבין דבר אחד וממילא הבנת את הכל, אז אתה תראה את הקסם שיש בכל דבר. יש קסם, יש משהו של התחדשות שנמצא בכל דבר. רגע, שאני אומר סתם, כאילו, כיסא. סתם שאתה אומר למישהו, אני רוצה, תזיז את הכיסא. מילה, מילה, לא משנה, אמרתי תפוח, בסדר, נגיד. יש בזה, היית אמור להתלהב מזה. עוד פעם, אם יהיה לך את זה תמיד...